ערב טוב. תוכנית מוקד היום תעסוק בנושאי חיל האוויר, באולפן, וכן במוקדים שונים נמצאים... נו, מי... אני חייב לא זוכר את הדבר הזה. סחטה. מוקד ערב טוב. תוכנית מוקד הערב תעסוק בנושאי חיל האוויר במוקד שיט. תוכנית מוקד הערב תעסוק בנושאי חיל האוויר באולפן וכן במוסד. לאט לאט, יהיה בסדר. אני צועק לו, אל תנטוש. המאורע מתחיל באזור 92. המטוס כונס 2000. הנווט מטיס בקרב אוויר בודדים, ולפתע מתרחשת הפסקת חשמל כללית. הטייס לוקח את ההגעים אליו, לוקח כיוון הביתה, הם מבצעים בדח, אך הדברים הולכים ומסתבכים. אומר לו, תוציא רינה, ודבר. אומר לי, עונה לי שיש לו גיצים ועשן בתא. אני מסתכל אותם אחורה ורואה שהעשן האפור הפך לשחור עם גיצים. וכאילו שיש מסך בין המסך התא הקדמי לאחורי, כשהשן נשאר אצלו ואצלי רק סלסולים כאלה, כמו שסיגריות. סיגריות, אריק! השן, גיצים! אני בערתי! אני בערתי שם! ואז צעקתי לרליק. רליק! אני בוער! כולי בוער, רליק, אש! מכאן ברור לי שהוא רוצה לנטוש, ועכשיו המשחק הוא מי מגיע קודם, הוא, אני. משחק? מה משחק? אני בוער, רליק! אני לא יודע אם המטוס בוער או לא, אבל הוא טס בהחלט סביר. ואז רליק מתחיל לזיין לי את המוח. אומר לי, איפה היכולות הקוגניטיביות שלך? למה אתה לא לוחמן? איפה הלוחמנות? תהיה קרבי, תהיה לוחמן! איפה היכולות הסוציו-אקונומיות שלך? מה הקשר? מטוס בוער, רליק! מטוס בוער! שיהיה לך ברור! אמרתי לו את זה. שיהיה לך ברור, אני אספר כולם מה שקרה פה. כולם ידעו מה שקרה פה, רליק! ברור לי שאף אחד לא יודע מאיתנו. ואז אמרתי לרליק, רליק, אני נוטש. אני נוטש. אני צועק לו, אל תנטוש. אני מבקש יפה, רליק, תן לי לנטוש. תן לי לנטוש. אל תנטוש. ואומר לו, אם אתה צריך, תשליך חופה, אתה מרגיש צורך? מה תשליך? איך אני אשליך? אין לי יד. איך אתה רוצה להנחית את המטוס הזה? הוא בוער כולו, אין מטוס, רליק. ואז מה הוא אומר? הוא מרגיש נוח בהטסה. גם אני מרגיש פה נוח עם המדורה מאחורה, גם אני, רליק. אולי נעשה פה מדורה, אה? המסקנות שלי מהאירוע הן שאני, עם רליק שפיר, לא טס יותר. ולכל חיילי הביסט, תדעו לכם שאסון טבע זה לא השיגעון הכי גדול של המטורף הזה. אתה הולך ישר, לא שם לב לכוכבים.
שזוהרים כדי לסנבר את העיניים. משהו בך יאמר לך המשך בדרכך. לך ישר, לך לבד, אל תבחר. והאינסטינקט מראה ובורא לו את הדרך. מה שהוא בך יאמר לך המשך בדרכך. כל החישובים יתגמרו מעליהם, כמו העץ שקם לתחייה מן השלכת. משהו בך יאמר לך המשך. לך ישר, לך לבד, ואל תבחר. התחיל פה הגישוש, 132 הגיעו לגיבוש. אמרתי לבן גילדה, אני מודאג נורא, והבסיסי הוכיח, לא זה לא סחורה. חשבתי זה יחקץ, אני טייס הנץ, שלא אוכל לברוח, דפקתי את המוח. אולי יבוא משיח, ואז אני אצליח גבש את החבורה של הסנטה פנטנטה. שמתקדמים אחורה, את שפי ועמתי, ופיינשטיין הפלגמטי, אלה אבות קצים, שיש איסו שכפצי, כל החבורה של הסנטה פרטנטה. של שיגרון חושים, תוקים תבן בעית, פיסטוק למגלשים. על החזה כנפיים, על הכתף סגר, שעון ומשקפיים, דעים ופצגם.
עכשיו בכל הכוח, שידפק כמוה, נזרוק בכל הזעם, תגלותה עוד נקר, ורב ליבד עיניו, כולם ביחד בואו, היום עולים כיתה, עם הסנטה, סנטה, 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 Let's go, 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 let